Hello and welcome to Israel Social TV's English language edition of The Social Order. Operation Protective Edge is an interesting translation from the Hebrew, Tzuk Etan, whose more literal meaning would be solid rock or mighty cliff. Israel, who was teetering on the edge of a cliff with the announcement of a ground invasion of the Gaza Strip, leapt from the edge Monday night into the eastern Gaza City neighborhood of Saja'iyah. In what is being described as a massacre, at least 66 Palestinians lay dead, of which 17 were children. 13 Israeli soldiers were also killed during fighting in the neighborhood. Far from the defensive illusion of protecting an edge, the UN reports more than 500 Palestinians have been killed, mostly civilians, 3,000 injured, and 81,000 Gazans have been internally displaced since the operation began. On July 10th, the World Health Organization put out an urgent message to the international community to help donate medicine, fuel, and supplies to Gaza. They explained that even prior to the escalation of violence in the Strip, the Palestinian Ministry of Health had deep shortages of basic medical equipment and only enough fuel in reserves to power generators at hospitals for 10 days. קודם כל שלום ובוקר טוב, מחמוד דייר. ספר לנו סיכום פצועים והרוגים במבצע עד עכשיו. מאתמול בצהריים עד היום מגיעים הרבה אנשים לבתי חולים, מערכת האונר"א כבר פתחה מקלטים עבורם. העניין הוא, אנשים עזבו את דבריהם ואת כל הרכוש שלהם בבתים וברחו כדי למצוא מקלט יותר בטוח, אבל המערכת החיים גם במקלטים היא לא הכי טובה. צריך לדאוג לילדים, צריך לדאוג לבעיות הרפואיות. אנחנו היום מנסים להתארגן במקלטים הללו, בבתי ספר הללו, כדי להביא מרפאות ניידות למשל, או תרופות עבור החולים הכרוניים. יש חולים שסובלים מבעיות לב, מבעיות נשימה. יש אנשים שנענו לקריאות חמאס להישאר בבתים שלהם למרות ההפגזות ונפגעו כתוצאה מזה? בטוח שלא כל האנשים עזבו. 20,000 זה מספר מעט מתוך האוכלוסייה שגרה בצפון הרצועה. בצפון רצועת עזה גרים מעל 250,000 בני אדם, בבית חנון, בבית להיה, בג'באליה. אז 20,000 בני אדם זה מספר מעט, ואני בטוח שאנשים כן נשארו בבתים שלהם, אם זה כתוצאה מה הרגל שלהם שהם התרגלו למצבים כאלה, או שזה כתוצאה מהקריאה של הארגונים בעזה לא לעזוב את הבתים. בעזה יש מצוקה של ציוד רפואי, גז ודלק, אספקת גז ודלק לבתי החולים עוד מלפני המבצע, נכון? נכון, הייתה אספקת תרופות מעטה, הייתה אספקת דלק מעטה. הרי בעזה יש מחסור בחשמל כבר 8 שנים או 9 שנים. הבתים וכל המערכות מתנהלות לפי מצב שבתוכו 8 שעות יש חשמל, 8 שעות נתק חשמל כדי לתת לשכונות אחרות. בתי חולים נמצאים באותם שכונות מגורים ואז מקבלים אותה כמויות של חשמל, ולכן מפעילים את הגנרטורים. וכרגע מצב הדלק בבתי חולים כדי להפעיל את הגנרטורים עומד על מספר ימים, 10 ימים. מבחינת תרופות היה מחסור, כי שליש מרשימת התרופות הבסיסיות הייתה כבר במחסור לפני המבצע. משרד הבריאות הפלסטיני נמצא בחוב של מעל 874 מיליון שקל עבור הספקים, ולכן לא יכל לתת הספקת תרופות. ולסיום, שאלה אישית, אתה עברת לא מעט מבצעים בעזה בעבר, איך התחושה היום ברחוב הפלסטיני, איך התחושה האישית שלך? אני עברתי אכן הרבה במלחמה ב-2008, 2009, 2014 נאלצתי לעבור דירה, בית שלי בעצמו ניזוק מהדף של רסיסים של הפגזות. הפעם אכן גם קרה אותו דבר, הילדים והמשפחה נמצאים מחוץ לבית,
במצב לא נעים, לא קל, זה מאוד קשה, לא רק עליי, אלא על כל האוכלוסייה. אתמול גם עוד עמית אחד מהעבודה, הבית שלידו הופגז בלילה והתקשר בחרדה בהלם כדי לעבור, כיוון שהבית שלו ניזוק קשה, וזה מי שגובה את המחירים, תמיד האנשים שלא מעורבים, כמו שאמרתי לך, 70% מהפצועים וההרוגים, גם באוכלוסייה האזרחית נותנים, משלמים מחיר הרבה, ולכן מאוד קשה, מאוד קשה. אני מאוד מודה לך, מחמוד, ותחזיקו מעמד. תודה, עידו. תודה רבה. The death toll in Gaza has climbed past 500 and 3,000 are reported injured. The medical situation is disastrous, and even hospitals themselves are not safe from Israeli shelling, despite being protected sites under international humanitarian law. According to the United Nations, at least 57,900 children in Gaza require direct and specialized psychosocial support on the basis of families who have experienced death, injury, or loss of home since the operation began. Breaking free from Israeli society's ethos of militarism and separation of Israelis and Palestinians is difficult, especially for those in the Israeli towns surrounding Gaza. We traveled to the region to hear other voices. בסוף עמוד ענן, בפעם הקודם, בהחלט הייתה לנו תחושה, הייתה לי תחושה שאנשים מבינים הניסיון הצבאי או ניסיון לפתור את הדבר הזה בכוח הוא מוביל לשום מקום, ואני מעריך שזה פחות או יותר גם מה שיהיה עכשיו. זאת אומרת, אנשים, בסך הכל הציבור הוא לא טיפש, הוא רואה שאנחנו הולכים מסבב לסבב, הטווחים בין הסבבים רק מתקצרים, ואנשים מחכים לאיזשהו הוצאה, לאיזשהו פתרון, ואין פה פתרון. נכון, אנחנו סובלים מטילים, אנחנו סובלים מקסמים, אבל אני חייבת לזכור שיש שם אנשים בדיוק כמוני. ואנשים שלמזלי, וגם מהווה קושי מסוים עבורי, אני מכירה אותם. תראה, יש ארגון שאנחנו חברים בו שקוראים לו קול אחר, שהוא ארגון של אנשים מכל עוטף עזה שמנסים לייצר קול אחר ולעבוד במשותף עם אנשים בצד השני של הרצועה. מעבר לזה... איך אתם מתקשרים? אימיילים, קצת טלפונים. יש לי חברה טובה בעזה, יש לי כמה, אבל יש לי חברה אחת מאוד טובה. יש לנו אס-אמסים במשך כל היום. שמעתי שנפל בנתיב העשרה, את בסדר? שמעתי את האווירונים בשמיים ואת ההליקופטרים, את בסדר? וככה זה ממשיך כל היום. אני גם מדברת איתה הרבה פעמים, שולחים אחת לשנייה חיבוקים, ואני כל הזמן זוכרת שלה אין מקלט. ושאלתי אותה יום אחד, מה איתך? איפה את כשקורה דבר כזה? אני רצה למקלט, מה את עושה? אז היא אומרת, אנחנו נכנסים, מתקבצים ביחד במקום שנראה לנו הכי בטוח, עם הרבה פחות, הכי פחות חלונות, לא בקרבת חלונות, ומחכים. וממש כמעט רואים את המוות בעיניים. אתם רוצים להשיג שלום באמצעות מלחמה? תעשו מלחמה אמיתית, אל תעשו מבצעים. אתם רוצים לעשות שלום באמצעות שלום? תעשו שלום. אל תעשו, אתם לא עושים לא את זה ולא את זה. אני מצביע על חולשתם של כל ממשלות ישראל. אני לא קיצוני, אני לא רוצה שאף ילד ימות בעזה. מעבר לכל אחר, יש כאן הרבה, לא מעט אנשים, בטח בקיבוצים שצמודים לרצועה, שהדעות הפוליטיות שלהם הם... מאוד שמאל, גם אם זה לא מאורגן באופן ישיר. מפלגת העבודה ומרץ זכו כאן ליותר מ-50% מהקולות. אני חושבת שהרבה מאלה שאתה שומע את ההתלהמות של של המלחמה, זה אנשים שמצליחים לא לראות שם פרצופים, לראות שם רק את משגרי הטילים. ואז הם מדברים כמו שהם מדברים. אם כמוני הם היו מכירים אנשים שם, אני חושבת שההתלהמות הייתה קצת פחותה. אם מדינת ישראל תחסל את החמאס לחלוטין, כגוף פוליטי, כגוף שיכול לשלוט בשטח, עם מי נדבר? אנחנו צריכים לרוץ אחרי כל עפיפון, אחרי כל תייר, אחרי כל ילד שמתרוצץ עם כלע ועם אבן ברצועת עזה. לישראל יש אינטרס מובהק שיהיה עם מי לדבר בעזה, נקודה. אני בהחלט חושבת שיש לנו יריב מאוד אכזר ומאוד קשה,
אבל אנחנו צריכים להביא אותו למצב שהוא יבין שכדאי לו, שיהיה לו הרבה יותר טוב אם הוא יחשוב אחרת. בעזה יש בני אדם, פה יש בני אדם, אנחנו לא הולכים לשום מקום והם לא הולכים לשום מקום. הפתרון לטווח ארוך והפתרון לייבש את הביצה הזאת זה רק לדבר, רק לשוחח. Most Israelis are under threat of rocket fire. One population particularly under risk is the Bedouin in the Negev, especially those in unrecognized villages. They have no bomb-proof shelters or infrastructure to hear sirens. Bedouin requests for help were denied by the Supreme Court in the state, who recommended that after seeing rockets, lie down on the ground and cover their heads. Further from the border with Gaza and to the mixed city of Jaffa, hand in hand, the Center for Jewish Arab Education in Israel held a demonstration on the main avenue running through Jaffa against war, racism and incitement, and in favor of coexistence, shared partnership, and bilingual and bicultural education. קודם כל אני רוצה לברך על ההפגנה המיוחדת המדהימה הזאת שארגנה קהילת יד ביד ביפו. יהודים, בעיקר יהודים, אבל גם ערבים שמאמינים שאפשר בשותפות יהודית-ערבית להביא כאן לשינוי פוליטי וחברתי. זה דבר שהוא מבורך ואני נמצאת כאן ואני חושבת שזה דבר מאוד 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 חשוב שיקרה וכמה שיותר. אנחנו רוצים לחיות בשקט. זאת העיר שלנו. אנחנו מגדלים פה ילדים, אנחנו מתבוננים לשכנים שלנו בעיניים, מחייכים, מתחבקים, אוהבים, אהובים. אנחנו לא רוצים לאבד את זה. אנחנו לא מאמינים במלחמה. אני באופן אישי, אני אדבר על עצמי, לא מאמינה בכיבוש. אני לא מאמינה בלעשות עליהום על החלש. אני לא מאמינה בלרמוס את האחר. לנו נמאס מהמצב, נמאס לנו שמשתמשים בנו למלחמות פוליטיות, נמאס לנו מההסתה, להרגיש ממש את הגזענות, גם ביפו, גם מחוץ לה, שמובילות למלחמות האלה, ואנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים להגיד לא, זהו, מספיק, אין, לא רוצים יותר. אני ערבי ולא בכל מקום מקבלים אותי כמו שצריך, או שסם צועקים לי ברחוב, יואו, אתה ערבי, יש לך מפתח, יש לך מה, מאיפה אתה, מאיפה זה, מאיפה זה? וזה לפעמים גם קצת מציק. גזענות! לא! שותפות! כן! גזענות! לא! שותפות! כן! אנחנו קהילה פלסטינית יהודית. אנחנו מאמינים בשותפות שמדברת גם על הדברים הקשים, גם פוליטית. אנחנו לא מדברים רק על דברים כיפיים. אנחנו מתמקדים ומתמרכזים בנושא החינוך. אבל אי אפשר לחנך ילדים לשותפות מלאה בלי שההורים והפעילים בעצם ידברו על הדברים הכואבים, וזה בעצם הדרך שלנו להגיע לשותפות שאנחנו שואפים אליה. מבחינתנו החינוך הזה שבחרנו להיות בו, הדו-לשוני דו-לאומי, הוא באמת הדרך שלנו להגיע לחיים המשותפים האלה ביחד בצורה אמיתית. כאילו זה הילדים שלי עם הילדים שלהם, עם הילדים שלהם. אין לנו ברירה, אנחנו חייבים להסתדר. אנחנו חיים פה ביחד, אז כדאי שנלמד את התרבות אחד של השני, את ההיסטוריה אחד של השני ואת השפה אחד של השני. כי באמת יש פה עיר שגדלים ביחד, יהודים וערבים, חיים ביחד, ברחוב ביחד, ובתי ספר כאילו מכריחים אותנו לבחור. זאת אומרת, מייצרים מין סיטואציה כזו שאתה צריך להיות או בבית ספר יהודי ממלכתי, או בבית ספר ערבי ממלכתי, או שאתה לומד בעברית, או שאתה לומד בערבית. כל המציאות של החיים בישראל, שמבוססת על הפרדה בין הערבים ליהודים, סופה תמיד מלחמה, סופה שנאה. לכן, בעצם המחשבה המדהימה הזאת להביא ילדים להפגנה בעד השלום, בעד אחוות העמים ונגד המלחמה, ולמען חינוך משותף, אני חושבת שזה דבר מאוד מאוד חשוב ומבורך, ויכול להיות שזה גם הצעד הבסיסי הראשוני שצריך להתחיל ממנו. להתחיל מגיל קטן מאוד, לחנך את האנשים שהנה, ערבים ויהודים יכולים להיות ביחד, ויש להם הרבה מן המשותף, ורק החינוך המשותף ורק החיים המשותפים יכולים לקרב בין שני העמים ולקרב את השלום ואת סוף הכיבוש. Documented cases of racism and incitement in Israeli society have increased tremendously since the kidnapping of the three settler yeshiva youths. Coming from all sectors of the population and reflected even in the statements of Prime Minister Bibi Netanyahu and the leaders of the coalition. It won't end until we speak. Under this banner, the Parent Circle Families Forum for Bereaved Israelis and Palestinians hosted a discussion at the Cinamateque in the center of Tel Aviv.
אני באינטואיציה מרגישה שזה נכון לבוא ולשבת פה ולדבר עכשיו שלום, אבל אני לא מוצאת את המילים הנכונות להגיד, לענות. אני חושב שאת יודעת שכל אחד מתבצר בכאב של עצמו, אז היכולת לראות את הכאב של הצד השני לא קיימת. אני חושבת שאני שילמתי מחיר מספיק גבוה, אני באתי את הבן שלי, יש לי זכות להגיד, להפסיק את ההרג. זה נורא קל לשלוח את הילדים של אנשים אחרים לצבא. עובדה, אנחנו מדברים על להיכנס, אנחנו הורגים, הם הורגים, ואנחנו, וכל המעגל הזה של האלימות ממשיך. אם מישהו היה אומר לי שאני באתי מדרום אפריקה ב-67, אחרי כל השנים, בפעילות האנטי-אפרטייד, ששחורים ולבנים ישבו באותו החדר ולא ירצו להרוג אחד את השני, I would have said you were mad. אני הייתי אומרת ש... וקרה את זה שם, והשנאה לא היה יותר קטן ממה שיש פה. כל אלה שהיו אתמול בלילה בהפגנה וזרקו ביצים, זה פחד, פחד. ראיתי את הילדים שהיו שם, הם באו לפה אחרי זה לצרוח עלינו, אבל אנחנו לא צורכים, כי הם בסך הכל העם שלי. לכן המשימה שלקחנו על עצמנו היא כל כך מורכבת, אבל כל כך חשובה. גם בחבורה שהגיעה פה אתמול בערב, גם בהם יש את המקום הזה שרק צריך להגיע אליו. מה אותך יותר חלק? קצות העצבים חשופים, יש הרבה כעס, יש הרבה תסכול בשני הצדדים, ולחשוף את עצמנו אחרי כל מה שעברנו לזעם הזה זה לא החלטה פשוטה, אבל אנחנו עושים את זה כל החיים. אנחנו הולכים לבתי ספר, אנחנו מדברים עם אנשים, אנחנו חושפים את הפצעים שלנו. התהליך הוא תהליך קשה, כי מי שגדל בצד אחד גדל על זה שהוא צודק. אתה לומד את זה בבית ספר, אתה לומד את זה בתנועת נוער, אתה לומד את זה בצבא, שאתה צודק. האמת היא מורכבת, וקשה לנו לחיות עם, עם מציאות מורכבת. מאוד רוצים, כמו הבן שלי, הוא רוצה לדעת מי הטובים ומי הרעים. זו פעם שנייה שאני רואה אתכם פה, ואני פשוט כאילו הרגשתי צורך לשבת ולהקשיב. אני צלם ועורך וידאו, אני גר פה בתל אביב. אני רוב חיי גדלתי בהתנחלות ליד ירושלים. הציבור, גם הישראלי וגם הפלסטיני, נוטה להסתכל על המציאות דרך חור המנעול של הפיגוע האחרון. והם לא עושים לעצמם חשבון של מה היה קודם ומה יהיה אחר כך, במעגל הדמים האינסופי הזה שמתגלגל. ואנחנו, לאסוננו, הסכלנו להתעלות מעבר לכאב הנקודתי, ולהבין שאפשר לשנות, שאפשר להתנהג אחרת, וכדי לשנות את זה צריך לדבר. אני לא חושב שלראש הממשלה יש אג'נדה כזאת. אם הייתה לו אג'נדה כזאת כבר מזמן היה שלום. האג'נדה שלו היא להשתמש בשכול, במקרה זה הפרטי שלו, והרבה מאוד אנשים אחרים שלא בחרו בדרך שלנו כדי לייצר שכול נוסף. אנחנו משתמשים בשכול שלנו כדי למנוע שכול נוסף. זה הבדל תהומי, מהותי, דרמטי ב... בין שתי דרכים, בין שתי השקפות עולם, באופן דרמטי. אני תמיד אומר שהרוצח של הבת שלי לא נולד רוצח. משהו הפך אותו להיות רוצח. משהו גרם לו לאבד את שפיות דעתו ולכעוס כל כך, עד שהוא לא היה מסוגל לראות בילדה שלי שום דבר מאשר יהודיה שצריך להרוג אותה. At this time, I'm reminded of the famous Polish-born American Jewish teacher Rabbi Abraham Joshua Heschel, who was a leading figure against the Vietnam War. The blood we shed makes a mockery of all our proclamations, dedications, celebrations. Has our conscience become a fossil? Is all mercy gone? If mercy, the mother of humility, is still alive as a demand, how can we say yes to our bringing agony to that tormented country? We are here because our own integrity as human beings is decaying in the agony and merciless killing done in our name. In a free society, some are guilty and all are responsible. Thank you for tuning in to this week's edition. We hope for your continued support of Israel Social TV.